שלום לכולם. זמן מתן תורתנו. הזמן חוזר. בכל החגים הזמן חוזר, אבל בשבועות יש משהו מיוחד. כי כל החגים ניתנו בתאריך, שבועות לא נאמר בתאריך. עד כדי כך שיש מחלוקת, האם תורה ניתנה בו' בסיוון או בז' סיוון. שבועות זה לא חג של תאריך היסטורי, שאז רבותינו לפני 3,300 וכך וכך שנים קיבלו את התורה. לא. תורה ניתנה אז, וניתנת כל יום, בכל יום ויום בת, כל יוצאת מהחורב, על אחת כמה וכמה שבזמן מתן תורה שומעים את הקולות, הלפידים, כל השופר. משה ידבר ואלוקים יעננו, אומרים בשם הארי, שלא כתוב משה דיבר, משה ידבר. הדיבור הזה ממשיך, והדיבור הזה חוזר, והתוכן של הזמן, שאנחנו חוזרים לנקודת הזמן הזו, אנחנו לא מציינים אירוע היסטורי שאבותינו קיבלו את התורה. אנחנו חיים את קבלת התורה כי יש התגלות, יש קולות, יש ברקים, יש קול שופר חזק, ויש משה ידבר ואלוקים יעננו, ולא דיבר אלא מדבר וידבר, ואנחנו צריכים פשוט להקשיב לקולות, להתחבר אל הקולות, לעשות את ההכנות כדי לזכות בכתרה של תורה ולשמוע ולהתחבר לקבלת התורה. ואנחנו לא מדברים על היסטוריה שהייתה פעם, אנחנו מדברים על זכות שאנחנו במעגל השנה כולו, במיוחד בזמן מתן תורתנו, מתחברים מחדש לקבלת התורה. מסופר על האדמו"ר מרוז'ין ששבת לפני חג השבועות לא אמר דברי תורה בבית מדרשו. שלא חסידים מה קרה, כל שבת הרב דורש, הוא אמר להם, הישן נגמר, חדש עוד לא קיבלתי. להמחיש שזמן קבלת תורה הוא זמן של קבלה מחדש. אנחנו מתחדשים בקבלת התורה, אנחנו סופרים את הימים, מקרבתי מנחה חדשה, ואנחנו בחג השבועות מקריבים את המנחה החדשה של ההתחדשות שלנו בקבלת התורה, שאנחנו בזמן המיוחד שהקולות חוזרים אלינו, והברקים חוזרים אלינו, ומשה ידבר אלינו, בזמן המיוחד הזה אנחנו מתרוממים מכוח קדושת הזמן, מכוח קדושת המועד וקדושת התורה, אנחנו מגיעים להתחדשות להקריב את המנחה החדשה. בואו ננצל את הזמן הגדול הזה, בואו ננצל את השפע הגדול היורד אלינו, ונכין את עצמנו לקבל כמה שיותר. כי כשיורד שפע, מי שבא עם כפית, יקבל רק בכפית. מי שבא עם כוס, יקבל בכוס. מי שבא עם ספל, יקבל בספל. מי שבא עם דלי, יקבל מידת הדלי. ומי שבא עם חבית, יקבל חיבת את מידת החבית. מידת הכלי היא מידת השפע. השפע יורד, ירד ויורד בהווה, אנחנו שומעים את הקולות. ראויים בעזרת השם, נזכות לקבלת התורה כמה שיותר, הרחב פיך והמלאהו, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבנו לטובה וייתן חלקנו בתורתו, בשפע שזמן מתן תורתנו יהיה קבלה, קבלת תורה לכולם באהבה ובהצלחה.